הבית המרהיב הזה יגשים חזון גדול, כמוקד של גאווה לאומית, נס לגויים, מגדלור לעמים. אני בטוח שכולנו נהנה מפירות עץ הדעת שיגדל פה ויאמיר מעלה מעלה. אבן מעשו הבונים תהיה לראש פינה. מר בלומברג ופרופסור נילי כהן מטמינים כעת שני מסמכים בקרקע. המסמך האחד הוא אמנת הספרייה. המסמך השני הוא התחדשות הספרייה הלאומית, מימוש החזון שנחתם בימים אלה. ועכשיו אני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא המדינה, ראש הממשלה, יושב ראש הכנסת, הלורד רוטשילד, מר גוטסמן ופרופסור מנחם בן ששון, נשיא האוניברסיטה העברית, לבמה, לצקת את הבטון על המגילות המוטמנות שלנו. The curtain is going up now on Act 2, and this project will surely prove to be another momentous event in modern Jewish history. Thank you. אני יכול לספר לכם שמשפחתי החליטה לאחרונה להעביר את הארכיון של אבי לספרייה הלאומית. התיעוד של פעילותו כהיסטוריון, ההתכתבויות שלו, העדויות לקשר הקרוב שהיה לו עם אישים ציוניים, בראשם ז'בוטינסקי, כל אלה יעמדו לרשות הציבור הרחב. מבחינת משפחתנו זאת תהיה סגירת מעגל ראויה ומרגשת. The book of Koheleth, and I quote, says, of making many books there is no end. I can add to that, that soon there will be a wonderful library to house all those books. Thank you. והיום תחל הספירה לאחור עד להשלמת משכנה החדש של הספרייה הלאומית. מהבית הזה יבקע אור גדול, אור של אותיות ואותיות של אור, כשם יצירתו הייחודית של הפסל מיכה אולמן, שתוקם במתחם הזה ותוסיף לו משמעות מיוחדת. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. תודה לכולכם מכל הלב. אני רוצה להזמין לבמה את דוד בלומברג ולהעניק לו משהו משלי מעזבונו של אבי, וכך להשימה בספרייה הלאומית. כתב היד הזה נקנה נרכש על ידי אבי. יש בו פיוטים של רבי ישראל נג'רה ופיוטים פרסיים, קורדים, עג'מים, ואני בטוח שמחלקת כתבי היד תברר יותר על התוכן של הדברים הכתובים כאן. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו ולהפקיד את כתב היד הזה למשמרת נצח בספרייה הלאומית.